ביום שישי קיבלנו ילד בן 6, הגיע במצב מאוד קשה, נפגע מכדור תועה בבטן, עם נזק משמעותי למערכת העיכול ולכבד, נכנס מיד לניתוח חירום, במהלך הניתוח הצליחו לעצור את הדימום ולתקן את הנזק שנגרם, הילד הגיע מונשם ומורדם לטיפול נמרץ ילדים, היה במצב קשה ביומיים הראשונים, אבל אני שמח להגיד שמאז הוא הולך ומשתפר, ואתמול כבר היה לנו שיפור מאוד משמעותי במצבו, הוא חזר להכרה מלאה, הוא מתקשר, וסך הכל נראה שהוא יצא מזה בשלום.